אני כל כך רוצה ללטף דינוזאוס, ללטף אותו בשתי ידיים, ליטוף שמתחיל בבוקר ונגמר בצהריים. דניאל הבטיח שיביא לי, והחברים עוד יראו את המחזה, אבל אני עדיין לא יודע איך מגדלים דינוסרוס כזה. אני לא יודע מה הוא שותה אוכל ואיפה לטייל, אני לא יודע, ודניאל אפילו לא הסביר איפה הדינוסרוס ישן ואם צריך להזיז בו קיר. אני כל כך רוצה ללטף דינוזאוס, ללטף אותו בשתי ידיים, ליטוף שמתחיל בבוקר ונגמר הצהריים. אמא אומרת, למה לך לדאוג? זה ממש מיותר. אולי דניאל יביא לך דינוזאוס מצויר.